יאללה, יאללה, צוסי. שלום לכולם, כאן אני וסנדי. מה את עושה שם? וסנדי, והיום אנחנו מראים לכם איך לעשות כובע. רגע, אני הולכת לקפוץ את ג'יימי, למרות שאני כל כך מפחדת שאני אשבור צלע, אבל... יאללה, יאללה, צוסי. קפתי. זהו. סנדי צפה על המעמדה. אוקיי, אז עכשיו אנחנו מראים לכם איך לבנות את הקסדה. זה קטע קצת יותר מסובך. יניב, אתה יודע מה קרה עכשיו? בגלל שדחפת אותי, הרופא אמר לי להסתובב ככה. נגברתי הצבא. לתקן אותו? כן. אוקיי, בואו נתחיל. בהתחלה מה שאתם עושים, אתם עושים אחד. טיפול ראש. אחד. Get out, bitch. די, סנדי, נו, למה אתה מפריע לי לבנות את זה? למה אתה מפריע לי? למה? אתם עושים ככה, כמו זה של גולם. אחד, שתיים, שלוש. אני שותה נייט ויז'ן בגלל שזה לא סרבר שלי, זה סרבר אחר, אז אני שם את בנייט ויז'ן. די, זה עושה לי לייקים, את לא מבינה. נכון, שכחתי. די. אתם עושים ככה, סבא? ואז אתם עושים ככה, ואז אתם עושים 1, 2, 3, 4, 5. אופסי. שבירה והתקדמות. 6. אוקיי, ביץ'. עכשיו אתם עושים 1, 2. די כבר! ואז אתם עושים 1. סנדי הצקות בעם. סנדי, אם אתם זוכרים בפרק של הירו והמנשן, היה סנדי ושם משמעות בעם, ועכשיו יש סנדי הצקות בעם. עכשיו עושים 1, 2, 3, 4, 5. רגע, לא לי לספור. צריך גם לעשות סנדי וסנדי משהו בעם. אני וסנדי באתם בעם. What the fuck are you doing? I'm just playing. אז תיקנו את זה. עושים ככה, אתם רואים? מכאן. תיקנו. ואז עושים ככה. וזה כאן. ואז אתם עושים 1, 2, 3. ואז 1, 2, 3. בטריקה. ואז אתם עושים לו, לוקחים את הוורוד, אוקיי? ואז אתם עושים לו פטמות בכובע. זה דבר קסום. ככה. אוקיי. אז תודה שצפיתם. בית כנסת לחזיזים. חזיזים! אני נפתרה לי בית כנסת לחזיזים. אז תודה שצפיתם ואנחנו נפגש בעזרון הבא. יאללה ביי כפרות.